אין הייטק במגזר הערבי, אבל אני מאמין שזה יגיע. מה אומר לכם השם נצרת? בעיקר כנסיות. אז הנה למשל כנסיית הבשורה. האמת שנצרת היא גם עמק הסיליקון של המגזר הערבי. בואו נבקר בכמה חברות הייטק כדי לראות איך זה נראה מבפנים. הסיבה שאנחנו פה היא לא עושים טובה לאף אחד. יש פוטנציאל טוב של כוח אדם איכותי ומקצועי, שלא מוצא את ביטויו עד היום בתעשייה בישראל, וחברה כמו גליל סופטוור ו-MIT סופט נותנות את ההזדמנות, והן בעצם המרוויחות מהעניין. הגענו לחברת גליל תוכנה, מה בדיוק אתם עושים פה? אנחנו חברה שנותנת שירותי פיתוח תוכנה ובדיקות תוכנה ואינטגרציה ושירותי לקוחות לחברות הייטק ישראליות. למה צריך אתכם? בגלל שעובדים פה עובדים ערבים ואז הם מקבלים פחות כסף ואז לחברות הייטק מהמרכז משתלם לעשות את זה? עיקר החיסכון שאנחנו מביאים ללקוחות שלנו בא משתי סיבות. אחת זה תמיכה ממשלתית, תמיכה של משרד התמ"ת לעידוד תעסוקה בפריפריה, ושני זה עלות יותר נמוכה לתפעול חברה. זה לא רק משכורות שהן בפריפריה יותר נמוכות בממוצע של 15%, אז אנחנו מביאים חיסכון של בערך 30% ללקוחות שלנו. זה נכון שנצרת נחשבת כעמק סיליקון של הערבים הישראלים? כמישהו שחי בעמק סיליקון ובבוסטון קורידור, אני יכול להגיד שאנחנו עדיין שנות אור מעמק סיליקון אמיתי, אבל אני חושב שאפשר לראות את הניצוץ, את האור בסוף המנהרה. מה שהתחלנו לפני 3.5 שנים עשה מהפך אמיתי. שלום חברים. אנשים שעובדים בגליל הם אנשים שסיימו את התואר האקדמי שלהם במצב של ממוצע ומעלה. הם לא מצאו הזדמנות בשוק העבודה של ההייטק, אז גליל היה המענה למהנדסים האלו. היה לי קשה מאוד למצוא מקום. זו ההזדמנות הראשונה, הזדמנות לעבוד בתחום שלמדתי אותו באוניברסיטה. למה? כי אם לא, חברה אחרת לא הייתה מקבלת אותך? כולם יודעים שיש פערים בין בחור שהוא מהמגזר לבין יהודים, אין לנו הרבה מכרים, אין לנו ניסיונות איך להתראיין, איך לגשת למקומות האלה. איך זה לעבוד פה? לפעמים עובדים 9 שעות, לפעמים 10, לפעמים עבודה מצריכה עבודה מהבית. משכורת? היא לא כמו שבהייטק של תל אביב. כמה בודק תוכנה בחברת גליל מרוויח? מרוויח 7,100 ברוטו. בהייטק במרכז, בודק תוכנה שהוא עם ניסיון מרוויח הרבה יותר. שכר כאן יותר נמוך, אבל בוא נגיד שעם הניסיון שאתה צובר כאן, יש לך הזדמנות יותר טובה, גם כאילו להשתלב במרכז, וגם בוא נגיד שיש הזדמנות כאן לעזור לחברה שהיא חברה ערבית, להתפתח. יגאל, איך זה לעבוד בתור יהודי די בודד בחברת הייטק ערבית? זה אתגר, זה אתגר מאוד רציני. יש הבדלי תרבויות, הבדלי שפה, הבדלי גישה, יחס לנשים, אבל בסך הכל זה כיף אמיתי. מה שאותי הכי הדהים זה הרמה הגבוהה מאוד של הבחורות מהמגזר שעובדות אצלנו כמהנדסות, בחלקן הגדול הן בחורות ממש מצטיינות. תגידי, את החריג במובן זה שאת אישה ערבייה שעובדת בהייטק? אין הרבה כמוך. אין הרבה, גם מבחינת משפחה וזה, זה משהו חריג. מעדיפים ללכת על משהו בטוח, שזה חינוך, הוראה. לא ראיתי שיש פה בתי קפה יותר מדי. איפה אוכלים? הרבה שווארמות למעלה בחוץ. הגענו לחברת MIT Soft כאן בנצרת. אנחנו רואים פה את הניצנים הראשונים של ההייטק הערבי. יש כאן 20 עובדים וזה צפוי לגדול בעשרות עובדים. יש לנו פה 6-7 חדרים שכל אחד מהם יש מקום עבודה ל9 עובדים. סך הכל כ-50 עובדים. פלוס כיתת הדרכה אשר אמורה להכשיר אנשים נוספים. איך זה לעבוד ב-MIT Soft? אני מתפתח, לומד, וזה מה שחשוב לי כרגע בקריירה. MIT Soft הסיבה לי איזשהו תפקיד מאתגר, לנהל באמת כמה צוותים. דבר שלא קיבלתי אותו בקריירה שלי, במקום העבודה האחרון, משיקולים לא מקצועיים, לא קיבלתי את התפקיד.
מתי נראה אקזיט ערבי של חברה עם יזמים ערבים? תראה, צריך איזושהי מסה קריטית בשביל שזה יקרה. אנחנו מרגישים שזה תהליך שמתחיל לקרות בחברה הערבית גם, בטח בשנים הקרובות, לא אקזיט אחת, אלא מספר אקזיטים של יזמים שקיימים, רק הם עדיין לא באים לידי ביטוי.